שלום יוטיוב, היום תראו את הנדירים של ים כול אחד. את יכולה לצלם? עד כמה זה נראה לך נכון לאהוב אותי, עד כמה זה נראה לך נכון להיות איתי, בלי דיבורים, בלי אנשים אחרים, עד כמה זה נראה לך נכון לסלוח לי, בלי ויתורים, אל תוותרי. זה הכל צופי יוטיוב, תודה שהייתם אותנו. ביי. בקלות